נו. יום שישי את יודעת, יש בעיר מסיבה? כולם... בים שישי בצהריים. מי אוהב אותך יותר ממני? חיים צביעת. אני... למה מותק, מה עשיתי? אתה מחזיק מעצמך. ואת כל היום מוצאת למועדונים וחוגגת. למה? למה? בא לי לרקוד, בא לי שטויות, בא לי לצחוק ולא בא לי עליך, בא לי בימים ובא לי בלילות, בא לי לצעוק עניפך. בוקר טוב ילדים. בוקר טוב ילדים. סליחה? אתה מחכה אותי? אתה מחכה אותי? קום ותעוף לי מהכיתה. הילדים שלנו. טוב, אני קוראת שמות. נועה קמר. בוא. נועה רוע. יוני אדלשטיין. בוא. רביב מוריה. בוא. מיתר עד. זה אני. שכחתי מישהו. אותי המורה. איך קוראים לה? נופה, קוראים לי נופה. היא כל כך יפה. ויילי ויילי ויילי. שם לא תיתן שתתקרב, וגם אם תאמר שאתה אוהב, שנשבר לך הלב, ובחרת בה מכולם, אוף. עוד לילה ומיטה קרה רועדת. למה הנשמה שלי? מה קרה? לא עשיתי שיעורים אצל אורטל. אל תנגח אותי. אני יודע שהכל יהיה בסדר. מאמינה שהכל יהיה בסדר. לא יודעת, זה כבר פעם שלישית. מי שמאמין לא מפחד. נגמר, נגמר. תמיד נגמר. מה זה הדיבור הנגוע הזה? נתקעתי! I don't care. הלו? מי זה? מיקו. הופה! משהו חדש מתחיל. עכשיו? לא, אנחנו רק ילדים. למה? הוא דווקא נראה... נחמד. נחמד. הלו? אתה פה? כן, כן, אני עדיין פה. נו, עם מי אתה מדבר? עם עופרי. אחלה חמודה. תן להם לפרטט בשקט. וואי, נשברו לי הרגליים, אחי. כן, גם לי. היה כל כך הרבה ללכת. מסלול. איך תעזוב שהאורנה בחוץ? עזוב, תן לו לדבר עם חברה שלו. אני מקווה ש... נעים לך, לילה טוב. הלילה שמחה גדולה, הלילה שמחה גדולה. אני מקווה שהאורנה לא ערה. אני תמיד ערה? האורנה. זה היה ביתי, עם גינה ולול היה ביתי. וואי, אתם לא מאמינים מה מצאתי. מה זה אח שלי? מה מצאת? תראו. הייתי הילד הכי קטן בכיתה. היית? מה? תראי איך גבהתי. שמע, לא גבעת, אבל... יום אחד זה יקרה, בלי משהו ישתנה. אתה עוד תקווה. יואו, סתכלו איזה הודעה קיבלתי מאבא שלי. אתה ממש ילד של אבא. חזקה את היום. ואת...
משגע. נו, אבל תקשיבו רגע. יופי. אז הוא כותב לי, אתה לא מאמין מה קרה לי. הייתי במועדון עד הבוקר עם אמא שלך, כי אתה מכיר אותה. שהיא שומעת רגטון אז פתאום בא לה לרקוד. ואז אחרי שנכנסנו למועדון, רקדנו ריקוד רומנטי. שזה היה סיוט. אבל מה הפואנטה בהודעה? Good morning, people. Good morning, teacher. Today is our last lesson. Oh my God! What? Am I wrong? No. Wake him up. Dude, wake up! Why you gotta be so rude? Stop it! Stop and stay. At me. You're beautiful. I am beautiful, no matter what they say. I got a feeling. This girl over here isn't gonna do anything. I will be flying from I'm going to fly to see the Love of my life. I'm right here. Just kidding. I'm in love with the coco. It's been Been a long day without seeing a friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew all the planes we flew? תגידו, עושים משהו יום שישי? נו, יום שישי, את יודעת, יש בעיר מסיבה. איזה מסיבה? יום שישי. לא, רגע. נגמר. מה? תגידו, עושים משהו יום שישי? נו, את יודעת, מה? היא אמרה שלא שמעת. תגידו, עושים משהו יום שישי? נו, את יודעת, מה? לא עושים. איש לא יתקרב, וגם אם תאמר שאתה אוהב. נגמר. בואי נעזוב כי... יואו! למה דיברת? אני מקווה שהאורנה לא יראה. ילד רגע. אני מקווה שהאורנה לא יראה. שמייס. אני תמיד ערה, לא איך... ראינו כאן. כל הדמיונות. תתחיל. אני לא מבין מה... תהיו בהלם. Dude, wake up! Why you got to be so... וואי, אתם לא מאמינים מה מצאתי. מה זה אח שלי? מה מצאת? תראו, הייתי הילד הכי קטן בכיתה. היית? Dude, wake up! Stop me. We can't stop! Why? I really... I got a feeling. Dude, wake up! בין 8 טייק 1. הצגתי. וואי, נשברו לי הרגליים, אחי. כן, גם לי. היה קול. I'm right here. Just kidding. I'm in love with the coco. כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם.